טוב, השבת, פרשת כי תישא, עניין חטא העגל. ומצד שני, גם יש לנו את פרשת פרה, שרש"י הקדוש מביא בשם רבי משה הדרשן, שהפרה היא תיקון לחטא העגל, כפרה על חטא העגל. אז מצד אחד, השבת קוראים את פרשת חטא העגל, מצד שני גם קוראים את הכפרה, את התיקון של חטא העגל. הגמרא במסכת סנהדרין, דף קב עמוד א' אומרת, אמר רבי יצחק, אין לך פורענות בעולם שאין בה אחד מ-24 מחלקו של חטא העגל, שנאמר הוא ביום פוקדי ופקדתי. אומר רש"י שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, אתה קיבלתי תפילתך, לא אהרוג את ישראל, אבל על כל עוון שיבוא אני אתן להם חלק מחטא העגל. זה כמו שבן אדם מבקש ערעור, עשו לו דוח, הוא מגיש ערעור, באים אומרים לו, טוב תשמע, זו פעם ראשונה שלך, מבטרים לו על הדוח, אבל מה אומרים לו? תנאי, שלא יחטא עוד הפעם, ואם הוא חותם מחזירים לו גם את הדוח הראשון. כן, יש לו איזה חודשיים כאלה בדיקה עושים לו, אם בחודשיים האלה הוא נפל, ישלם גם על הדוח הראשון. אז אותו דבר אומר הקדוש ברוך הוא, אם עם ישראל יחטא, אני יעניש אותם על עוון אחר, אני אכניס להם גם כן את חטא העגל. ואין לך פורענות שבאה על עם ישראל שאין בה משהו מחטא העגל. וחז"ל נותנים לזה משל, לילד שהכעיס את אביו, והאבא מרוב כעס נשבע שעכשיו הוא יזרוק את האבן הזה על הבן שלו. האבן הזה, אם הבן יקבל בראש, מה יקרה? ימות. אז אוהבו של האבא בא, אמר לו, מה תזכה מצווה? אמר לו, מה אתה עושה? אתה רוצה להרוג את הבן שלך? אמר לו, מה אני אעשה? נשבעתי שאני אזרוק עליו את האבן הזו, אי אפשר. אמר לו, בסדר, נשבעת, נשבעת, אבל אפשר גם לזרוק את האבן וגם שהבן לא ימות. מה אתה עושה? תפורר את האבן לחתיכות קטנות, וכל פעם תזרוק עליו חתיכה קטנה. אז הוא יקבל את כל האבן, אבל להיפגע הוא לא ייפגע. אותו דבר עשה הקדוש ברוך הוא, ויאמר להשמידם. הקדוש ברוך הוא נשבע מה? להשמיד את עם ישראל, להרוג את עם ישראל. לולא משה בחירו, בא משה רבנו מפייס את הקדוש ברוך הוא, אומר לו, נכון שנשבעת להשמיד אותם, אבל תעשה את זה בחלקים קטנים ככה שבסוף לא ירגישו, ואין לך פורענות שבאה על עם ישראל שאין בה משהו מחטא העגל. אומרת הגמרא במסכת שבת דף פ"ט עמוד א', בשעה שעלה משה למרום, אמר לעם ישראל, עוד 40 יום אני חוזר, בשעה השישית, תחילת שעה השישית. אז עם ישראל, מה חשבו? איך סופרים 40 יום? כולל היום. למשל, אם אישה בסימן טוב ומזל טוב ילדה היום תינוק, יום שלישי בבוקר ילדה, מתי יהיה הברית? לא הפדיון, הברית. ביום השמיני, אז מתי? באיזה יום בשבוע הבא? שלישי, אבל זה ביום השמיני. איזה שמיני? אז יום הלידה גם נחשב. אז לכן זה יהיה יום שלישי בשבוע הבא. אז זה מה שעם ישראל חשב. אתה אומר 40 יום, זה כולל היום. אז הם ספרו, הגיעו לי"ז בתמוז, זה 40 יום. עם ישראל לא הבינו שמשה רבנו מתכוון 40 יום שלמים, שתספרו ממחרת. כן? כמה עושים כריכות לתפילין? כמה עושים? בשולחן ערוך מה כתוב? 7 כריכות. אתה סופר כמה יש? 8. אז איך יכול להיות? החצי לא נחשב. אותו דבר, חצי יום לא נחשב. אבל עם ישראל טעה. באותו יום שעם ישראל חשבו שזה ה-40, מה עשה השטן? חושך, ענן וערפל, ערבוביה בעולם. באה השעה השישית, אומר להם, איפה משה רבכם? אמרו לו, עלה למרום. אמר להם, אבל כבר עברה השעה השישית ולא הגיע. לא שמעו לו. אמר להם, משה רבכם מת. לא האמינו לו. מה עשה השטן? הראה להם את מיטתו של משה רבנו מרחפת באוויר. ואז הם אמרו, הנה, מה אנחנו רואים? את משה רבנו מת. ואז באו לידי חטא העגל. אז הם אשמים או לא אשמים? יופי, אז מה הם אשמים? מה אתה רוצה מהם? אז מה התביעה עליהם? אבל מה התביעה עליהם? הם באו וראו משה מת,
ואנחנו יודעים שמה הסיבה שהם באו לחטא העגל. הם אמרו, אנחנו צריכים איזה מישהו שישמש לנו מתווך. החייל הקטן לא יכול לדבר עם הרמטכ"ל. הוא פונה למפקד, שפונה לממ"מ, למפ"י וכו' וכו', עד שמגיעים לרמטכ"ל. אני לא יכול לפנות ישירות לבור העולם, חשבו עם ישראל, צריך איזה מתווך. אז הם אמרו, בכיסא הכבוד יש ארבעה פרצופים. שור, נשר, אריה, אדם. אז בואו נבחר את הפרצוף הפחות מפחיד, את השור. בחרו שור. מה רע? משה רבנו הלך, מחפשים מישהו אחר. אבל יש אדם, שבחרו אדם. מה? אדם הם פחדו ממנו. זה יעקב אבינו יזכיר להם דברים, העדיפו איזה שור. אדם מת, אבל אז התשובה לזה, חכם סלמן מוצפי עליו השלום, באו ושאלו אותו שאלה כזאת. עוד 219 שנים, מה יהיה? סוף העולם, נכון? 6,000 שנה, העולם צריך לקראת 6,000 שנה. אז עוד 219 שנה, שאלו את חכם סלמן מוצפי, מה יהיה עוד 219 שנה? שיגיע ראש השנה של תחילת האלף השביעי, ולא קרה כלום. מה נעשה? אבל באלף השביעי צריך העולם להיחרב ולא נחרב. אמר להם, נגיד אחות קטנה. מתחילים ראש השנה, לא קרה שום דבר. זאת אומרת, חכם סלמן מוצפי מלמד אותנו אמונה. בורא עולם, מה שאני רואה בעיניים זה לא מחייב שזו המציאות. מה שקיבלתי מבורא עולם זה מה שאני צריך לעשות. וגם אם המציאות מכחישה את הבורא, עדיין מה? אני צריך להאמין בבורא עולם. גם אם המציאות מראה שמשה רבנו נפטר. לך תתייעץ עם אהרון הכהן, תשאל אותו, אהרון נפטר? משה נפטר או לא נפטר? יגיד לך את האמת, שהוא לא נפטר, תחכו עוד יום אחד ותבינו. לא התייעצו, הסתכלו על מה, הנה משה רבנו מת, בעיה, זו הייתה התביעה. על עם ישראל. נכון שבעיניים אתה רואה שמשה מת, אבל לך תתייעץ, תשאל רבנים, מה הרבנים אומרים, ועל פי זה תנהג ותעשה. אומר המדרש, מה? אומר המדרש, אומר המדרש, לא, הם אמרו, אהרון, למה הקדוש ברוך הוא לא בחר בו כבר ביציאת מצרים? זאת אומרת שהוא לא ראוי להנהיג את עם ישראל. עובדה שהוא בחר במשה ולא באהרון. היה לו את אהרון והקדוש ברוך הוא לא בחר בו. אז הקדוש ברוך הוא זה שפסל את אהרון. אז אנחנו ניקח אותו. לקחו עגל, העדיפו את העגל על אהרון. אומר המדרש מות רבה פרשה מ"א עוד ז', שבאו עם ישראל לאהרון הכהן ואמרו לו, עשה לנו אלוהים. אמר אהרון לעצמו, הם לפני כן הלכו למי? לחור. אמרו לו, עשה לנו אלוהים, ולא שמע להם, קמו עליו והרגו. עכשיו יבואו אליי, יגידו לי, עשה לנו אלוהים, אני אגיד להם, לא יהרגו אותי, חורמה היה נביא, אני כהן. אם חס ושלום הורגים נביא וכהן, מיד גולין, מיד נאנסים. אמר אהרון הכהן, אני חייב לשמוע בקולם. זה המדרש אצלנו שמות רבה פרשה ממלף עוד זין. יש מדרש בפרשת בעלותך. גם המדרש תלחומה בפרשת בעלותך סימן י"ד וגם המדרש במדבר רבה פרשת ט"ז שתיהם אומרים שלא רק את חור הם הרגו, הם הלכו אחר כך ל-70 זקנים, באו ל-70 זקנים, אמרו להם תעשו לנו עגל, זה לא רוצה הרגו אותו, את כל ה-70 זקנים הרגו. אתם זוכרים את הזקנים במצרים שליוו את משה רבנו וברחו? השבעים זקנים האלה היו ביציאת מצרים. איך פתאום מתחילים לעשות 70 זקנים חדשים, מטילים גורל, מי יהיה מהסנהדרין, מי יהיה מהשבעים זקנים? איפה השבעים זקנים של מצרים? אומר המדרש שעם ישראל הרגו אותם. לא רק את חור הם הרגו, גם את השבעים זקנים. גם השבעים... תכף נגיע לאברהם. העם ישראל פגעו בחור, ולאחר מכן בא... 70 זקנים. אמר אהרון הכהן, אם אני מסרב, הם יהרגו גם אותי. ממשיך המדרש ואומר, וירא אהרון. מה זה וירא אהרון? אומר המדרש, אהרון הכהן אמר, עדיף שיתלה הסירחון בי, מאשר בעם ישראל שיתלה הסירחון בי. מה הכוונה? אומר המדרש משל, לבן מלך שהחליט לרצוח את אביו.
לקח סייך, לקח חרב, הולך להרוג את אבא שלו. בא המחנך שלו, בא הפדגוג שלו, אומר המדרש, אמר לו, בשביל מה תטרח? תן לי את החרב, ואני אהרוג את אבא שלך. לקח את החרב מידו של בן המלך להרוג את המלך. ואת כל זה המלך מציץ ורואה. קרא המלך לפדגוג, למחנך שלו, אמר לו, ראיתי מה עשית. לכן, לא תצא מביתי, ארמוני יהיה ארמונך, שולחני יהיה שולחנה, שולחנך, ותקבל ממני 24 מתנות. אמר הקדוש ברוך הוא לאהרון הכהן, אתה רצית למסור נפש עבור עם ישראל? לא תצא מביתי, מן המקדש לא יצא. שולחני יהיה שולחנך. מה אוכל אהרון הכהן? מה אוכלים הכהנים? קורבנות, מנחות. ותקבל ממני 24 מתנות. איזה 24 מתנות? 24 מתנות כהונה. ואומר המדרש, מה שזכה אהרון להיות כהן גדול, זה בזכות מה? שמסר נפש עבור כלל ישראל. אז כאן, מה? למד מאחיו, נכון? שגם כן. נגיע לזה גם. תכף תראה מה הייתה הבעיה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. יש מחלוקת, הרב שמעון, יש מחלוקת האם נדב והאביהו מתו בחטא, על חטא העגל או לא. כן, אז בוא עכשיו נלך עם השיטה שהם מתו לא בגלל חטא העגל. בסדר? זה עכשיו נלך עם השיטה הזאת. עכשיו המדרש, הגמרא במסכת סנהדרין תקופה א' עמוד ב' אומרת, מיכה, היה נער בשם מיכה. למה נקרא שמו מיכה? שנתמחמך בבניין. מה הפירוש? אומר רש"י, שכאשר משה רבנו בא לפרעה, שלח את עמי ויעבדוני, אמר פרעה, נרפים אתם נרפים, עכשיו גם תבן לא ניתן להם, והם חייבים להמשיך לספק את אותה תפוקה שהם נתנו עד היום. מי שלא היה מצליח לגמור, מה היו עושים? היו לוקחים ילדים, שמים אותם בבניין. אומר הארי הקדוש בליקוטי תורה, גם בפרשת נוח וגם בפרשת שמות, שבמצרים היה בעיקר שני עונשים לילדים. כל הבן הילוד היה אור התשליחו, זאת אומרת מצד אחד זרקו ילדים קטנים למים, ומצד שני לקחו ילדים ושמו אותם לבנים בבניין. אומר הארי הקדוש, למה דווקא שני העונשים הללו? אומר הארי הקדוש, שהנשמות הללו, הילדים הללו, היו גלגול של דור המבול ודור הפלגה. דור הפלגה מה עשו? בנו מגדל. אז אותם נשמות שהיו מדור הפלגה, מה היה התיקון שלהם? שישימו אותם בבניין בתור לבנים. זה היה התיקון שלהם. ואלה מדור המבול, מים, התיקון שלהם שישליחו אותם ליאור לתוך המים. כך אומר הארי הקדוש, לכן דווקא שני העונשים הללו. אז מיכה, שמו אותו בתוך הלבנים. בא משה רבנו לקדוש ברוך הוא. למה הריאות על העם הזה? למה כאלה אינו אנשים לוקחים ילדים, שמים אותם בלבנים? הוא אומר לו הקדוש ברוך הוא, גלוי וידוע לפניי שרשעים הם. אם הם יישארו חיים, רק צרות יהיה מהם. הוא אומר לו משה, בכל אופן. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה ככה, תוציא. את מי הוציא? את מיכה. אומר רש"י, זה סנהדרין קופה לפעמוד ב'. שני דפים אחר כך, קוף ג' עמוד ב', מביא רש"י שתי לשונות מה היה עם מיכה. לשון אחד, זה מה שכולנו מכירים את הסיפור עוד מהגן, שזה גמרא בסוטה דף י' ג', מדרש תנחומה בפרשת בשלח, שכאשר משה רבנו בא לצאת ממצרים, יש לו שבועה שהשביע אותו יוסף. ועליתם את עצמותיי מזה יתרם. אתם לא יכולים לעזוב את מצרים בלי לקחת את העצמות של יוסף. אומר המדרש, דברים רבה פרשה י' שלושה ימים ושלוש לילות משה רבנו חיפש את הקבר של יוסף ולא מצא. את כל השבטים הוא מצא, את יוסף לא מצא. עד שבא אליו סגולה. מי זו סגולה? שיער בת אשר. ולמה קראו לה סגולה? שהאריכה ימים. ומסרנו פה שיעור פעם, שלפי החשבון שרח חיה עד גיל 1500 אם לא יותר. למה? כי אותה אישה חכמה שהייתה עם שבע בן בכרי שמרד בדוד המלך,
בשמואל, שמואל ב' פרק חף, שם דוד בא יואב בצוריה לצור על העיר, אז יצא אליו אישה חכמה ואמרה לו, בשביל אדם אחד תחסל את כל העיר, ושכנע את שבע בן בכרי שיסגיר את עצמו. מי זו הייתה אותה אישה חכמה? אומר המדרש בקהלת רבה, זו הייתה שרח בת אשר. השרח בת אשר הייתה ביציאת הייתה עם יעקב אבינו, והייתה עד דוד המלך. והבאנו מדרש מכילתה בפרשת בשלח, שהיא גם הייתה בזמנו של רבי יוחנן. שרבי יוחנן שלימד בבית המדרש על קריאת ים סוף, אז הוא אמר להם שנקרא הים לשניים. נהיה שביל באמצע הים, וככה עם ישראל עברו בתוך הים. לא, סליחה. הוא אמר להם שזה לגוזר ים סוף לגזרים, שזה נחלק ל-12 חלקים, אבל כל שבט עבר לבדו ולא ראה את השבט לידו. בא אליו סרח בת אשר לרבי יוחנן, ואמרה לו, אני הייתי שם, מה אתה אומר שלא ראינו אחד את השני? ראינו אחד את השני, זה היה מים שקופים, וראינו אחד את השני. אז מזה רואים שסרח בת אשר הייתה עד תקופתו של רבי יוחנן, שהיה מתקופת האמוראים. ובסוף הגיע לפרס שמה, עם המערה שמה וכו', עם האיילה. זה כבר שיעור אחר. אז הסרח בת אשר באה למשה רבנו ואמרה לו שהמצרים ידעו שיוסף השביע את עם ישראל, שלא יכולים לצאת בלי העצמות שלו. אז הם באו אל פרו ואמרו לו, אתה רוצה שעם ישראל לא יצא ממצרים? יש לנו תוכנית פשוטה. תקבור את יוסף במקום שאי אפשר להוציא אותו. לקחו ארון ממתכת במשקל 500 כיכרי זהב, כבד מאוד, וזרקו אותו לתוך הנילוס, לתוך היאור. בא עכשיו משה רבנו, והיא אומרת לו, הנה פה הוא קבור. הלך משה רבנו ואמר, יוסף, הגיע הזמן שהקדוש ברוך הוא מקיים את שבועתו להוציא את עם ישראל ממצרים. ועכשיו הוא רוצה לקיים את השבוע, ואנחנו לא יכולים לצאת בגלל מה שהשבעת אותנו. אז או שאתה יוצא, או שאנחנו מקיים משבועתך. אז הגמרא בסוטה דף י"ג אומרת שמיד עלה ארונו של יוסף. המדרש תנחומה בפרשת בשלח, וזה רש"י מביא בסנהדרין ק"ג עמוד ב', שהוא כתב בתא של זהב, עלה שור, עלה שור, ואת זה הוא זרק לתוך היור, וזה עלה, עם זה עלה ארונו של יוסף. עומד שם נער שקוראים לו מיכה, והוא לוקח את התא של הזהב הזה, ובשעה שזורקים עם ישראל את הנזמי הזהב שלהם לאש, הוא גם זורק את הטס הזהב הזה ומצא, יצא עגל מקרטע. אז זה לשון אחד ברש"י סנהדרין ק"ג עמוד ב'. לשון שני של רש"י, שמיכה עשה פסל כבר במצרים. את העגל הוא כבר עשה במצרים. ועם פסל מיכה הוא עובר את ים סוף. ובאו המלאכים ואמרו, ריבונו של עולם, אתה נותן לבן אדם הזה עם פסל, עם עבודה זרה, לעבור את הים? תטביע אותו. והקדוש ברוך הוא ברוב חסדיו נותן לו לעבור. ועם הפסל הזה הוא מגיע אחר כך בזמן דוד המלך, עושה, לוקח את הנכד של משה רבנו, יונתן, ועושה אותו, לוקח אותו ככהן, וכולי וכולי. מה אומר הרב? נגיע לזה גם. אז מיכה, אותו מיכה, הוא זה שעשה את עגל הזהב, שמזה יצא העגל של הזהב. זו שיטת המדרש שלנו, ורש"י בסנהדרין ק"ג עמוד ב' מציין לזה. אומר הזרע ברך, אומר, יש מחלוקת בין המדרש תנחומה לבין הירושלמי, תחילת פרשת השבוע, פרשת כי תישא, יש לנו את מה את עניין? מחצית השקל. ומחצית השקל באה לכפר הנפשותיכם. על מה בא לכפר מחצית השקל? המדרש אומר שזה בא לכפר על חטא העגל. הירושלמי אומר שזה בא לכפר על מכירת יוסף. אז תחליט, על מה זה בא לכפר? על חטא העגל או על מכירת יוסף? אומר זרע ברך, מכירת יוסף וחטא העגל זה חטא אחד. למה? מה אמרנו עכשיו? איך נוצר העגל? ממה נוצר העגל? שמיכה לקח את הטס של הזהב, שהיה כתוב עליו עלי שור, וזרק אותו לתוך הזהב, ומזה יצא העגל. אם יוסף לא היה נמכר למצרים, לא היה מכירת יוסף, אז איפה יוסף היה קבור? איפה היה קבור?
בארץ ישראל. הוא לא היה מגיע למצרים, לא היו שמים אותו ביור, משה רבנו לא היה צריך לכתוב עלי שור, ולא היה מגיע חטא העגל. אז לולי מכירת יוסף, לא היה מגיע חטא העגל. אז אומר הזרע ברך, שמחצית השקל מחפר, גם על מכירת יוסף, וגם על חטא העגל, ששניהם שורש אחד. הזוהר הקדוש, עכשיו נגיע דברי הזוהר, מה אומר? גם זה שבעים פנים לתורה. הזוהר הקדוש בפרשת השבוע דף קוף צדיק א' עמוד א', שמה אומר לנו הזוהר הקדוש מי זה ביער העם כי בושש משה לבוא. ביער העם, מי זה העם? אומר לנו הזוהר הקדוש זה הערב רב. זה לא עם ישראל חטאו בחטא העגל אלא הערב רב, אבל עם ישראל שתק, קיבל. אז הערב רב הם אלה שחטאו. שואל הזוהר הקדוש, מה זה ערב רב? מה הפירוש של המילה ערב רב? ערב מלשון? ערב מלשון? מעורב. זאת אומרת זה ערבוביה. אז שואל הזוהר הקדוש, מה זה הערבוביה פה? וחילודים היו? וחיכושים היו? וחיכפתורים היו? הרי כולם היו ממצרים. ממצרים יצאו ומצרים היו, אז למה אתה קורא להם ערב רב? הם לא תערובת. זה קבוצה שלמה של מצרים שהתגיירו, ואתם יודעים כמה הם היו? מה כתורה? איך הם בני כתורה? איזה ספר? שמן הלחמום מביא ככה? טוב. אז יש שלוש שיטות במחילתא כמה היו מספר הערב רב. מביא את זה גם הילקוט שימוני. שיטת רבי ישמעאל 120 ריבו. כמה זה 120 ריבו? כמה? שנייה, רגע, אתה היום החלטת לשפוך כל מה שאתה יודע. אז אם 120 ריבו, 120 ותוסיף 4 אפסים, כמה יוצא? מה? 12? למה 12 מיליון? 120 ריבו, 120 ריבו זה 10,000 כפול 120, זה 10,000 כפול 120? 12 מיליון, נכון, צודק. כן, 12 מיליון. מה? 120 כפול 10,000, כמה יוצא? 1,200,000. 1,200,000? 1,200,000. אוקיי, 1,200,000 זה רבי עקיבא. שיטת רבי ישמעאל 240 ריבו, אז זה 2,400,000 מהערב. זה שיטת רבי עקיבא. שיטת רבי נתן 360 ריבו, 3,600,000. כל כך הרבה היו מהערב רב. עכשיו זה חוץ מנשים וטף, זה רק גברים. אז אומר הכלי יקר מפרשת בלק, ויגור מואב מפני העם. אומר הכלי יקר, הזוהר הקדוש גילה לנו שכל מקום שכתוב העם, מי זה העם? הערב רב. ממי פחד בלק? ויגור מואב מהערב רב. למה הם פחדו מהערב רב? אומר חשבון פשוט, אם הם היו 120 מיליון, או הם היו 240 מיליון, או הם היו 360 מיליון, נכון? אני אומר, בסדר? איך אני אומר? או אם הם היו 1,200,000, ואם היו 2,400,000, ואם הם היו 3,600,000, הם היו יותר מעם ישראל, כי כמה עם ישראל היו? 60 ריבו. כמה הם היו? 120 ריבו, השיטה הכי פחותה, שיטת רבי ישמעאל. אז הם היו פי שתיים מעם ישראל. למה הם השפיעו הרבה בכל המהלך הזה? או, זו שיטה הכי קטנה שזה מיליון... מה? כן. נכון, גם היו מחוץ מהענן וגם לא אכלו מהמן. אז כן. זאת אומרת, צריך לומר שהיה פה גם שכנוע לקרוא להם לצאת אליהם. אז אומר המדרש, השואל הזוהר הקדוש, למה אתה קורא להם ערב רב? הרי זה לא ערבוביה, זה כמות של אנשים שכולם מצרים. אז אומר הזוהר הקדוש, מה זה ערב רב? מסביר הזוהר הקדוש שבאמת כולם היו מהחרטומים של מצרים. הערב רב זה העילית של החברה המצרית. זה היו החרטומים של מצרים.
אותם מדענים, אנשי האקדמיה של מצרים, שעשו את אותם כשפים במצרים, הם עלו עם עם ישראל. ובראשם היה יונוס וימבירוס בניו של בלעם הרשע. אומר הזוהר הקדוש, אנחנו יודעים, היום מתחלק לארבעה חלקים. שעת חצות לילה, הזמן של החסד הכי גדול, זה מעלות השחר עד חצות היום. אז זה חסד שבחסד. מחצות לילה עד עלות השחר מתעורר מידת החסד, אבל עדיין זה לילה, עדיין יש גבורה בעולם. ומעלות השחר וישכם אברהם בבוקר, אברהם זו מידת החסד עד חצות היום. מחצות היום מתחיל מידת הדין. לכן ייזהר האדם בתפילת מנחה, כי תפילת מנחה ממתקת את הדינים שמתעורר בעולם. מחצות היום עד מנחה קטנה. ומי מנחה קטנה זה שיא הדינים עד הלילה. עד חצות לילה. אז כל המחשפים, הכוח הגדול שלהם מתי היה? מי מנחה קטנה. מי מנחה קטנה, אז היה להם כוח. אבל יונוס וימבירוס, אומר הזוהר הקדוש, הם היו ערב רב. מה זה ערב? כולם, כל המחשפים יש להם כוח שהשמש נוטה לכיוון מערב, ערב. היא מתחילה לנטות לערב. אבל כל המחשפים הקטנים, ממתי יש להם כוח? משעה? מנחה קטנה. מ9:30, שעה זמנית, עד חצות לילה. זה הכוח שלהם. יונוס וימבירוס, היה להם כוח כבר מחצות היום. אז מתחיל מידת הדין, כבר יש להם כוח. לכן הם היו ערב רב. זאת אומרת, כבר מי שהשמש נוטה לכיוון מערב, כבר אז יש להם כוח. לכן, ויער העם כי בושש. מה זה בושש? בשש. הגיע השעה שישית, יונוס וימבירוס עכשיו מקבלים את הכוח הכישופי שלהם. הם באים לארון הכהן ואומרים לו, עשה לנו אלוהים, תעשה לנו מידת הדין. לקחו את הזהב ונתנו בידיו של אהרון הכהן. אומר הזוהר הקדוש, אם אהרון הכהן היה אומר להם תניחו על הרצפה והוא היה לוקח מהרצפה, לא היה יוצא שום דבר. כיוון שהוא לקח מידיהם, כאן הייתה נפילה שלו. אומר הזוהר הקדוש רבי שמעון, אומר הזוהר הקדוש שלכן נענש אהרון שמתו שני בניו, כי הוא לקח בשתי ידיו את הזהב של יונוס וימבירוס. למשל, הגמרא במסכת סנהדרין דף סמכת אומרת על רבי חנינא בן דוסא, שם הגמרא אומרת למה נקרא שמה מחשפים שמכחישים פמליה של מעלה, ושם הגמרא אומרת שכל עוד שרבי חנינא עמד על הרצפה אי אפשר היה לעשות להם כישופים, ולכן רש"י במסכת סנהדרין דף מ"ד מביא את הסיפור עם שמעון בן שטח והמחשפות, 80 מחשפות, מה הוא אמר לבחורים? תרימו אותם באוויר. למה שהיה לקרקע, אז אי אפשר, הכישופים, לא, שם זה הפוך. שם, בגלל שהם היו על האוויר, לא היה להם את הכוח של הכישוף, אז שם זה הפוך, לא. כן. אבל פה זה הפוך, פה אתה אומר, על הרצפה היה מתבטל הכישוף. פה זה הפוך. איך? נכון, ניסיון הוא קשה, נכון. תראה, זה כמו שאתה אומר לי, שהיום בחורים מגיעים אליי, אומרים לי, מה אתה רוצה? כאלה ניסיונות יש לנו, מה אתה רוצה? איך לא ניקשל? אז מה אני אענה להם? לא דומה בכלל. למה לא דומה? אומר לך בחור, יש לי פה... אומר לך בחור, יש לי בשיא הקלות לראות פיתויים כאלה. איך אתה רוצה שאני לא ייקשל? הייתי בדואר, ובערבי שמה שומר, הפיתויים שלו הוא... נו, אז עכשיו אתה מבין, הפיתויים הם קשים, אין הכי נמי, יש פה חוב על אומר, עם כל הקושי של הפיתויים, אני רוצה, ואני אומר שאתה יכול לעמוד בזה. הוא שואל, למה הענישו את עם ישראל על חטא העגל? אם יש כנגדך 1,200,000 איש, זה לא פייר. אומר הזוהר הקדוש, אומר הזוהר הקדוש בפרשת בלק, דף קוף צדיק דלת עמוד א', שיונוס וימבירוס היו בניו של בלעם, כתוב שבלעם הלך עם האתון שלו, כתוב שמה, וילכו נעריו עמו.
אומר שם התרגום יונתן, מי זה הנערים? יונוס וימבירוס, שני הבנים שלו. אחר כך, שבלעם, פנחס יוצא להילחם בבלעם, בלעם אומר שם טומאה של כישוף ורוחף באוויר. אומר, אומר שם התרגום יונתן, וגם יונוס וימבירוס יחד איתו ריחפו באוויר. שניהם. אז יונוס וימבירוס, לא רק בזמן העגל אנחנו נמצאים, אלא גם אחר כך עוד ניפגש איתם בפרשת בלק עם בלעם. אומר אייל קוצ'ימוני בפרשת שמות, רמז קוס המחת, מספר סיפור כזה. הוא אומר, ארץ, המלך של ארץ קוש, איך קראו לו? קוקנוס. הוא היה המלך של ארץ קוש. יום אחד הוא יצא למלחמה כנגד צבא ארם. ואז היה, בזמנם, מלך היה יוצא למלחמה גם כן. לא היה נשאר ונותן פקודות, אלא יוצא גם כן למלחמה. אז אמר מלך קוש, אני יוצא למלחמה, אני אשאיר את המדינה ככה, אני אשים ממלא מקום, מה שנקרא ראש ממשלה חילופי. את מי הוא שם? כמעט. שם את בלעם בן באור, שיהיה מלך בינתיים מלך ממלא מקום במקומו. הלך מלך קוש למלחמה, בלעם משכנע את העם בינתיים, בואו נעשה מהפכה, שאני אהיה מלך קוש. אמרו לו בסדר, בלעם נהיה המלך, שני הסגנים שלו מי זה? שני הבנים שלו, יונוס וימבירוס. מה עשה בלעם? אז בא, אמר להם, יש לנו חומה, שני צדדים של העיר של חומה, בשני, בארץ קוש, סודן, זה הרי ארץ ענקית. עכשיו בדף היומי בפסחים דף צדיק ד' למדנו, מה הגודל של ארץ קוש? פי 60 מכל ארץ מצרים. כמה גדולה ארץ מצרים? ארץ קוש פי 60 מארץ מצרים, והעולם פי 60 מכל ארץ קוש. זה היה עכשיו בדף היומי בפסחים דף צדיק ד'. אז ארץ קוש מדינה גדולה, בצד אחד עושה חומה ענקית. החומה שהייתה הוא מגביה אותה עוד יותר. בצד השני, גם שם שם חומה הרבה יותר גדולה. צד שלישי, לא, בלי, לא כתוב כישוף. בצד השלישי, מה? אם לא כל כך מהר, חומה. לא יודע כמה זמן לקחה המלחמה שהוא חזר, המדרש לא מציין. אז שני חומות בשני צדדים, בצד השלישי, בארות מים ונערות, כאילו חומה של מים, בצד הרביעי, נחשים. בא המלך, גמרת מלחמה, מלך קוש, חוזר, דופק בשער, רוצה להיכנס, לא נותן לו להיכנס. אמר, פורצים את החומה. מנסה לפרוץ את החומה הראשונה, לא מצליח, נהרגים לו חלק מהחיילים שלו. הולך לחומה השנייה, לא מצליח, נהרגים לו חלק מהחיילים שלו. הולך לצד השלישי של המים, חלק מהחיילים שלו נטבעים ולא מצליחים, אין ברירה, חוזרים אחורה. מנסה מהצד הרביעי, הנחשים פוגעים בחיילים שלו. אין לו ברירה, החליט לצור על המדינה עד שהם יקנו. בינתיים מי מגיע? כעבור תקופה, משה רבנו. משה רבנו ברח ממצרים. בדיוק היה לו את הסיפור שהוא הרג את המצרי ופרעה רצה לפגוע בו, הוא בורח לקוש. ספר הישר, לא קו הישר, ספר הישר פרשת שמות מביא את זה על קוצ'ימון אצלנו. מגיע עכשיו משה רבנו לארץ קוש, הוא לא נכנס למדינה, הוא רואה את המלך עם החיילים שלו בחוץ. מצא חן בעיניהם, הם מצאו חן בעיניו, והתחברו, משה רבנו נמצא איתם. ככה במשך 9 שנים. אחרי 9 שנים, מת מלך קוקנוס הזה, קוקנוס הזה מלך קוש, מת. החליטו פה אחד למנות את מי להיות מלך? משה רבנו. וכל זה הוא בינתיים בחוץ. בלעם מלך בפנים, משה רבנו מלך בחוץ. מה עשה משה רבנו ביום השני למלכותו? אמר להם, לכו ליער ותצודו חסידות. קחו חסידה. כל אחד, כל חייל, אני רוצה שיצוד חסידה אחת. צדו, גילו את החסידה הזאת, ואז הוא אמר להם, אנחנו יוצאים למלחמה, מהצד הרביעי איפה שהנחשים. הריבו את החסידות האלה, יומיים, ויצאו למלחמה. אמר להם, קודם כל שלחו את החסידות האלה. החסידות אכלו את כל הנחשים האלה, סילקו משם את כל הנחשים, נתפנה הדרך, וכך משה רבנו כבש את קוש. בלעם ויונוס וימבירוס ברחו משם. לאן ברחו? למצרים. נהיו החרטומים של מי? של פרעה.
ועכשיו שעם ישראל עולה לארץ ישראל, ערב רב. מי מצטרף לערב רב? יונוס וימבירוס. אז שואל הזוהר הקדוש, רגע, אם הם היו בחטא העגל והם גרמו לחטא העגל, אז הם מתו כבר. איך הם היו אצל בלעם? הרי אמרת לי שבלעם יצא ויחו נערה ואימו, מי זה הנערים האלה? זה יונוס וימבירוס. אז באמת אומר הזוהר הקדוש שהם מתו בחטא העגל. ומה שכתוב שיצאו עם בלעם, לא שהם עצמם יצאו. הכוח של הכישופים שלהם, את זה לקח בלעם, ועם זה היה משתמש. אבל יונוס וימבירוס באמת מתו מתי? בחטא העגל. אז זה יונוס וימבירוס, הבנים של בלעם, שהם בעצם השורש של כל חטא העגל, שעם כוח הכישוף שלהם הם יצרו את חטא העגל. סנהדרין, נכון, מה בסנהדרין דף קופה אומרת? שהוא נפטר בגיל 33, נכון? מת, סליחה. מה? מה לא אותו אחד? כן, שאלים יכול להיות שהוא בן איזה, כן. כן, נכון. אז לכן אומר השמה, בן יהוידע כותב שזה גלגולו של איזה, כן. אז הזוהר הקדוש בפרשת... בפרשת משפטים, דף קוף י"ג עמוד א' אומר, שכאשר עם ישראל חטאו בעגל, בא האוקיינוס ורצה לשטוף את העולם. פתאום התחיל צונמי ובלגן שלם. בא משה רבנו לאוקיינוס, אומר לו, מה אתה עושה? אמר לו האוקיינוס, כל הסיבה שהעולם קיים בזכות מי? בזכות עם ישראל. עם ישראל לומדים תורה, העולם מתקיים. עם ישראל חוטאים בעגל, העולם לא מתקיים. אז האוקיינוס עלה על גדותיו, רוצה לשטוף את עם ישראל, רוצה לשטוף את העולם. משה רבנו מנסה להרגיע אותו ולא מצליח. אמר לו, לא מספיק לך מהאלפים שמתו בעם ישראל? מתי הוא הצליח האוקיינוס להכניע את האוקיינוס? שהוא נתן לאלה שחטאו בעגל לשטות מהמים. שהוא נתן משה רבנו לשתות מהמים, בזה האוקיינוס נכנע. למה? שימו לב, מים אחרונים, כשאנחנו עושים מים אחרונים, מה אנחנו אומרים? זה חלק אדם רשע מאלוהים. כן? כשעושים מים אחרונים, צריך להגיד, זה חלק אדם רשע מאלוהים. אתה צריך לתת לסיטרא אחרא את החלק שלה. אחרת, היא לא נרגעת. אותו דבר בחופה, מה אתה עושה בחופה? שובר כוס, למה? לתת לה את החלק שלה. שעיר לעזאזל ביום הכיפורים. בתפילין, השערות, כן? מקדימה. זה השערות של העגל, לתת לה את החלק שלה. אז תמיד עשית רעך, צריכה לקבל את החלק שלה. כשהאוקיינוס בא לשטוף את העולם, מה עשה משה רבנו להכניע את האוקיינוס? נתן מים לשתות. לכן, אומרים, על פי קבלה, משתמשים בזה הרבה. שאם בן אדם חס ושלום חולה, נגזר עליו למות, שעשית רעך רוצה את החלק. זה רק מקובלים גדולים יכולים לעשות את זה, שלוקחים את השם של החולה, רושמים וקוראים את השם, שכביכול אותו אדם מת, לא זה, הנה הוא הלך מן העולם, עשית רעך קיבלה את חלקה. אבל זה אדם פשוט לא יעשה את זה, רק אנשים מקובלים שיודעים איך לעשות את הסוד הזה. וזה גם כן הסוד של המקווה. מה זה הסוד של המקווה? שעדיין נכנס לתוך המקווה, הוא לא נמצא פה בעולם, הוא מת. ולכן גם אם חס וחלילה, חס ושלום נגזרה עליו מיטה, אז הנה הוא קיבל את הגזר דין מוות שלו, ויצא לחיים טובים ולשלום. ולכן גם יש עניין לטבול דווקא במים קרים. בערב שבת קודש יטבול במים חמים, שלובה דאשה. אבל במשך השבוע, אם זה לא חורף, יטבול במים קרים. למה? מים כמה זה בגימטריה? 90. קרים כמה זה בגימטריה? 350. 90 ועוד 350 בגימטריה? 440. בגימטריה מת. שאדם נכנס לתוך מים קרים, כאילו הוא מת, קיבל את המוות שלו, ועכשיו יוצא לחיים טובים ולשלום. אז זה מה שעשה משה רבנו, בזה שהשקע את עם ישראל מהמים של האוקיינוס, בזה האוקיינוס קיבל את חלקו, וחזר ונרגע. אומר הזוהר הקדוש, בפרשת בשלח,
דף נונחת עמוד א', משה רבנו עולה לשמיים, נכנס לתוך הענן, הולך לכיוון כיסא הכבוד. הגיע אליו מלאך בשם קוף מן וו א' למד. אומר לו משה רבנו, מה אתה עושה פה? רצה לשרוף אותו באבל פיו. מיד אמר משה רבנו שם קדוש בן י' ב' אותיות, שלימד אותו הקדוש ברוך הוא בסנה. אמר את השם הזה, אותו מלאך נסתלק י' ב' אלף פרסאות. שמשה רבנו אמר את השם הקדוש הזה, מה קרה למלאך? אף נעלם י' ב' אלף פרסאות. ממשיך משה רבנו ללכת, גמר עם קוף מם וו א' למד, מגיע מלאך אחר, אי ד' ר' נ' א' למד. המלאך הזה אחראי על 200 אלף מלאכים, על 200 אלף רקיעים, וכולו אש להבה. בא אל משה רבנו ורצה לשרוף אותו בבל פיו. משה רבנו נזדעזע, רצה לברוח מהענן. לא יכול, לא יכול להמשיך, תראה מי בא נגדי. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, משה רבנו, בסנה שאני דיברתי איתך לא פחדת. מהמשמשים שלי, מהמלאכים שלי אתה מפחד? אמר לו הקדוש ברוך הוא, לימד אותו שם, בין עין בית אותיות. אמר את השם הקדוש הזה, אותו מלאך, אי ד' ר' נ' א' ל', נהפך להיות המשמש של משה רבנו. במקום כנגדו, נהפך להיות לטובתו ומלווה אותו. ממשיכים ללכת, מגיע עכשיו מלאך שלישי. המלאך השלישי, סמך נ' ד' ל' פ' ו' נ' סופית. מכירים את המלאך הזה? מאיפה שמעת עליו? קשר לך בטלפון? אומר הזוהר הקדוש, המלאך הזה, התפקיד שלו, התפקיד שלו לעשות מהתפילות שלנו כתר. שאנחנו מתפללים, מסיימים את התפילה, הוא עושה מזה כתר, ואת הכתר הזה הוא נותן לקדוש ברוך הוא. זה התפקיד שלו, לעשות כתרים מתפילותיהם של עם ישראל. מלאך טוב. אבל שהוא רואה את משה רבנו נכנס למקום שלא צריך להיכנס, הוא לא נותן לו רשות. מי מלווה את משה רבנו אמרנו? המלאך השני. אי ד' ר' נ' א' ל'. אומר המלאך אי ד' ר' נ' א' ל' למשה רבנו, מהמלאך הזה אני מפחד. אני משאיר אותך פה לבד ואני הולך. נשאר משה רבנו לבד מול אותו מלאך. התחיל משה רבנו להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אחוז בכיסא כבודי, אין לך מה לחשוש ממנו. וקיבל את התורה הקדושה. אבל באותו רגע מה קורה למטה? עם ישראל חוטאים בעגל. אומר הזוהר הקדוש, בשעה שמשה רבנו, שאותו מלאך, סמך נון דלת למד פי ומנון סופית, הגיע מול משה, אמר לה הקדוש ברוך הוא, אחוז בכיסא כבודי, נתן לו הקדוש ברוך הוא אור לפנים של משה רבנו. ומהאור של הפנים האלה, אותו מלאך, סמך נון דלת למד פי ואב נון סופית, הסתלק. מהאור של הפנים של משה. מקבל משה רבנו את התורה עם האור של הפנים האלה. אבל שעם ישראל למטה חטא בעגל, לקחו ממנו את האור הזה. נשאר רק קצת מהאור הזה. אחד חלקי אלף. ועם זה משה רבנו יורד, ועם ישראל לא יכולים להסתכל על פניו של משה רבנו. מתי? שזה אחד חלקי אלף. וכל אחד מאיתנו בשבת קודש זוכה לקבל מהאור הזה של משה רבנו אחד חלקי אלף. משה רבנו קיבל אחד חלקי אלף. אז אתה מקבל מזה אחד חלקי אלף בשבת קודש. משה רבנו נותן לך, ולכן אינו דומה מאור פניו של אדם ביום שבת ליום חול. ולכן כותב השפת אמת, הגמרא בכתובות, דף ז' עמוד ב' אומרת, בשבע ברכות יש לנו, אנחנו הספרדים, שלושה תנאים בשביל לברך את כל השבע ברכות. תנאי ראשון, פנים חדשות. נתחיל עם התנאי היותר פשוט, בית חתנים, שזה יהיה הבית של החתן. תנאי שני,
מניין, עשרה. תנאי שלישי, פנים חדשות. מה זה פנים חדשות? שיש שני אנשים שלא היו בחופה. האשכנזים אומרים, מספיק פנים חדשות, אחד. אנחנו, דעת הרב, פשוט יביע עומר, אבן, חלק ג' אבן עזר סימן ת', צריך שני אנשים שלא היו בחופה. זה ביום חול. אומרת הגמרא בכתובות דף זין עמוד ב', בשבת לא צריך. למה לא צריך פנים חדשות? אומר התוספות בכתובות דף זין שהשבת עצמה היא פנים חדשות. מה השבת? אבל זה רק בשתי סעודות הראשונות. בסעודה שלישית, כן צריך פנים חדשות. אם אין פנים חדשות, לא עושים שבע ברכות. אומר השפת אמת, לא השבת היא פנים חדשות. האנשים עצמה זה פנים חדשות. כי הפנים שלהם ביום חול זה לא הפנים של שבת. ועד כדי כך, היה פה בירושלים, בשכונת גבעת שאול, הרב שלמה וולבה עליו השלום. אני בנערותי הייתי הולך לשמוע ממנו שיחות במוצאי שבת בישיבת כל תורה בבית וגן. והוא סיפר שהוא למד בישיבת מיר בליטה. הוא בא בתור בחור חדש לישיבה, והמשגיח היה רבי ירוחם. ובשבת הוא רואה איזה יהודי שמגיע, יהודי אחר, מתיישב בכיסא של המשגיח. אז הוא שאל את הבחור שלידו, מי זה המשגיח הזה? מי זה האיש הזה? אז אמר לו, זה רבי ירוחם. הוא אומר, בשבת הוא היה נראה אדם אחר לגמרי, ואני חשבתי שזה איש אחר. בשבת הראשונה הוא התבלבל וחשב שזה איש אחר. למה אינו דומה פניו של אדם ביום חול לפניו בשבת? ולכן כותב הנודע ביהודה, שהגמרא אומרת במסכת ראש השנה, דף ט"ז, חייב אדם להקביל פני רבו ברגל. אומר הנודע ביהודה, זה לא רק ברגל, אלא גם בשבת. ללכת להקביל פני רבו בשבת. אומר הנודע ביהודה, למה? שהרי האישה השונמית שנפטר לה הילד, אז היא שמה אותה לחמור, אומר לה, בעלה, לאן את הולכת? לא חודש ולא שבת. למה? שבראש חודש ובשבת צריך להגביל פני רבו, ללכת לראות את פניו של רבו. אז אומר הנודע ביהודה, למה צריך לראות את פניו של רבו בשבת? הוא אומר, כי הפנים בשבת מאירות אחרת לגמרי, ואז אתה תקבל הערה מהצדיק, תקבל הערה מהרב, הערה שאי אפשר לקבל ביום חול. אז זה אנחנו מקבלים, ממי? ממשה רבנו. ישמח משה במתנת חלקו, שהוא נותן לכל יהודי ויהודי אחד חלקי אלף מהאחד חלקי אלף שהוא קיבל. נסיים במשל להבין מה היה העניין של חטא העגל. איך יכול להיות שעם ישראל ככה נכשלו 40 יום אחרי מתן תורה? הגמרא בשבת דף פ"ז אומרת, עלובה קלה המזנה תחת חופתה. זה סך הכל 40 יום אחרי מתן תורה, ככה הם נכשלו. אז אומרים משל, היה איזה עשיר אחד שלא עלינו אשתו נפטרה מהתקף לב. נשאר בודד בביתו. אחרי תקופה קצרה, רצה כבר להתחתן. קרא לשטחן, אמר לו, תראה, אני קשה לי, הבדידות בבית קשה לי, תחפש לי איזה מישהי, איזה אישה, שאני אוכל להתחתן איתה. שטחן הלך, חיפש, חיפש, יום אחד הוא בא לשיר, אומר לו, תראה, מצאתי מישהי בדיוק בשבילך. מה? אומר לו, תראה, בתחנה המרכזית יש שם מסעדה. הלכתי שם למסעדה, וראיתי את בעלת המסעדה, בא לבוסט, איזה אוכל מכינה, איזה עירת שמיים, איזה מידות, משהו בדיוק כמו שקה לטקה. אמר לו, לך למסעדה, תזמין ארוחה, תראה אותה, תעקוב אחריה. הלך העשיר, עשה שם, הלך למסעדה, ביקש ארוחה. רואה את ההתנהגות שלה, איך היא מתנהגת עם הלקוחות, עם הכל, אמר, תשמע, זה באמת בחורה טובה, אישה טובה, אני רוצה אותה, אומר לשטחן. השטחן בא, אמר לה, תשמעי, יש יהודי עשיר, רוצה להתחתן איתך. אמר לו, בסדר, אני מוכנה להיפגש איתו, אבל הבעיה היא שיש לי הרבה חובות. קניתי מסעדה, השקעתי בה, שיפצתי, לחסות את החובות האלה ייקח לי זמן, לפחות 6 חודשים. אז עוד 6 חודשים ניפגש. אני אחסה את החובות שלי, עוד 6 חודשים ניפגש. ההוא ניגש לעשיר, אמר לו, תשמע, יש לה חובות? היא אמרה, היא תחסה את החובות, 6 חודשים, חצי שנה, אחרי זה תיפגשו. אמר לה, עשיר, בסדר. יומיים, 3 שבוע,
כמה אפשר להיות ככה? אמר לה שטחן, עזוב עזוב, תגיד לה אני מוכן לחסות את כל החובות, העיקר יאללה ניפגש. אמר לה שטחן, הוא רוצה לחסות, הביאה לו את הפנקס של החובות, אמר בסדר אני מחסה את כל החובות, אין בעיה, העיקר שתיפגש איתי. נפגשו, מצא חן בעיניו, החליטו, אם מצא חן בעיניו או מצא חן בעיניי, החליטו, הולכים למועצה הדתית, נרשמים לנישואין. אז לפני שהם יצאו למועצה הדתית, באו, עשו ארוחה ככה במסעדה לאכול, לפני שיוצאים, שלא יהיו רעבים. הכינה לו מה? לביבות. בלביבות האלה, עד שהיא מתגנת, אומרת, תשמעי, עוד מעט סוגרים, עזבי, יאללה, יאללה. לקראת את הלביבות האלה, שמה בתוך שקית. אומר לה, בשימה צריך את זה, זה לא מוכן. יבוא הזמן שאני אצטרך את זה. רצו מהר למועצה הדתית לסגור את העניין הזה. אחרי זה אמר לה, בואי, אנחנו צריכים לעשות קניות, בגדים. היה את הבגדים שלה, אחרי כל זה סחבות, תקני בגדים חדשים. הלכה, הלך, קנה לה מלתחה שלמה, בגדים יפים. לבשה את הבגדים החדשים, הוא לקח את הבגדים הישנים, שם את זה אצלו בתוך התיק. ברוך השם, סימן טוב, מזל טוב, התחתנו. אבל בשבע ברכות התחיל הגשם, התחיל המריבה הראשונה, זה צועק עליו, היא צועקת עליו, אז הוא בא מוציא את הבגדים, הוא אומר לה, תראי איפה את היית, איזה בגדים את לבשת, בזכותי תראי מה את לובשת, עשיתי אותך מלכה. היא הוציאת לה את הלביבות, אמרה לה, אתה זוכר את אותו יום שלא יכולת להתאפק? אני אמרתי חצי שנה, אין לי בעיה, אתה זה שרצית מהר את החתונה. אותו דבר אנחנו רואים לקדוש ברוך הוא. עוד 30 יום, ליל הסדר. ריבונו של עולם, אתה אמרת שאנחנו צריכים להיות במצרים כמה שנים? 400 שנה. סך הכל כמה היינו במצרים? 210. פתאום דילגת, אמרת אני ממהר, אין לי זמן, אין לי זמן. אנחנו מוציאים לו את הלביבות. הקדוש ברוך הוא בא ואומר, תראו מה אני עשיתי ממכם. איזה, נתתי לכם את ארץ ישראל, נתתי לכם את התורה. אנחנו מראים לו את הלביבות. את המצות. לכן דווקא לפני חודש ניסן קוראים פרשת פרה, טהרתן של ישראל, שהקדוש ברוך הוא השבת הזאת מזה עלינו מים טהורים. מי מתאר אתכם? אביך שבשמיים, שניכנס לחודש ניסן, חודש הגאולה, נראה לקדוש ברוך הוא את המצות, את הלביבות, ריבונו של עולם, זכור אהבת קדומים, כמה חפצת לגאול אותנו ותגאל אותנו במהרה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, אמן אמן. אמן יש אמר רבה נברך על אמן. חזקים וברוכים. Thank you.